שאלת פעם את עצמך, במה אני יכול לעזור לאלו אשר אינם בארץ החיים? נשמותיהם של היקרים לי מכל הספונות בגנזי מרומים. ישנו תיקון נשמות המקובל באופן מיוחד בקרב המקובלים, המופיע רבות בספרות הקבלה, הנחשב לתיקון נעלה וקדוש מאוד. אין ספור עדויות שממיות מעידות על כוחו העצום. תיקון הנפטרים של המקובל האלוקי הרב יהודה פתיה, זכותו יגן עלינו אמן. תיקון לנפטרים זה תיקון שסייסד אותו הסבא קדישא, המקובל האלוקי רבי יהודה פתיה עליו השלום, זכותו יגן עלינו אמן. הוא היה נשמה גבוהה מאוד בתקופת גדולי עולם, התנאים והאמוראים, קודש קודשים. הוא ידע איך לתקן את כל הנשמות של בני אדם ואת כל הרוחות שנמצאים בתוך בני אדם, וידע גם לתקן רוחות שמגולגלים בדומם, בצומח, בחי מדבר. היה שם לב על קיר שרואה נשמה שדבר ונמצא בתוכה, היה אומר אבן מקיר תזעק, הנשמה הזאת זועקת בתוך האבן. הוא היה עושה לה תיקון לנשמה שלה כדי להכניס אותה לגן עדן, וכך הוא היה בבעלי חיים שהיה רואה, בפירות, בעצים, בכל דבר. הוא ייסד תיקון מיוחד, שהתיקון הזה הוא הבטיח שכל נשמה שעושים את התיקון הזה, הנשמה הזאת נכנסת לגן עדן ולעולם העליון, וגם אם חד בשלום נמצאת בגיהנום, היא יוצאת מתוך הגיהנום ונכנסת לגן עדן. ולכן התיקון הזה הוא תיקון מסוגל מאוד. אנחנו קיבלנו ממנו את התיקון, אנחנו עושים את זה כל שנה ושנה בימים מיוחדים שמסוגלים לעניין של התיקון הזה. והתיקון הזה עושים ספר תורה, עושים שבעה הקפות ואת התפילות המיוחדות שהוא חיבר כדי להכניס את הנשמה לגן עדן. ואחרי שעושים את התיקון הזה באים המשפחות ומספרים שהנפטר הגיע אליהם ואמר להם שהוא ברוך השם שמח בגן עדן. תיקון הנפטרים, התיקון המופלא של הרב יהודה פתיה. למסירת שמות לתיקון חייגו 02-591-4444